Εσύ από την Παόλα, παπά. אני תמיד אוהב שיש קריאות עידוד במקום קריאות גנאי. ואני רוצה לומר לכם, שלשום, אפשר לדבר? באנו לערב שמח, למה להשבית את השמחה? שלשום בערב שאלה אותי אשתי, חבר'ה תנו לי לדבר. שלשום בערב שאלה אותי אשתי אם אנחנו יכולים לנצח את מכבי. אמרתי כן.